שווה לי. אני בא מהצפון מצפת, וזה לא קל, זה לא קל, יכול להיות. מתוק, אתה מכיר? כן, מתוק, אבל שלא תאחרו, כדאי שתדעו, יש הרבה מתוק, יש לנו אז אני רוצה להגיד לך את האמת, אנחנו מצפת, המרחק הוא גדול, ההשקעה היא גדולה, התוצאות, אני אומר לך, התוצאות מאכזבות. מה את אומרת? שום שקל לא קיבלתי, לא מראש העיריית לאומי, איך צפת, קוראים לך? ולא באוניברסיטה פה, אני אגיד, ראיתי את נועה באריאל. תדע לך, אני הייתי בטוח שהיא תגיע תעשי לי להצטיינות. פרוטקציה. סליחה, אני חשבתי שהילדה תגיע להצטיינות של הנשיא, היא תקבל מלגה כמו שצריך, גם לא מלגה 1,000 שקל. לא מלגה 1,000 שקל. כל אלה מסכנים משקיעים, והם נותנים את הנשמה שלהם ולומדים. זה לא כל כך קל, ולהגיע למצב כזה, בסוף לא מקבלים שום דבר, זה פשלה. אם זה היה בתל אביב, אוניברסיטת תל אביב, היו מקבלים 5-6 אלף. פה גם סיכון. סיכון להיכנס, אני פחדתי להיכנס ולצאת. יוצא משמר הגבול, קרבי, ופחדתי. תדע לך, משמר הגבול. אין פה חוכמות. הם צריכים לתמוך בסטודנטים, שיהיה להם פה תלמידים כמו שצריך, שיעזרו להם מבחינה כספית. לשינה וכל זה, צריכים לעזור לתלמידים. הם באים מרחוק, והם זוכים את עצמם העיקר בשביל הלימודים, צריך כסף בשביל זה. מספיק. אם הם ישקיעו חבל להם. הלימודים, הכלכלה, הנסיעות, הלידה, כל הגורמים, זה צריך המון כסף. על מה? מה לא נותנים להם שום דבר. אני מקווה שיהיו תוצאות טובות.